אסולין נשלח קדימה, אין דגל לנבדל, אסולין יכול וצריך לעשות כאן את השוויון, אסולין עם הבישול, הנה השוויון! אחת אחת, באצטדיון רמת גן, עומר אצילי, עם שער השוויון, 5 דקות להפסקה. אצל אצילי. איזה גול! יופי, ילד! אצילי בדקה 87 עושה 3-0 לביתה ירושלים. היא רוצה להפקיע, לא מעניין אותה מה המצב שלי גיבור. מטוביץ' מקביע את הכדור שהוא ייכנס והתוצאה כבר תהיה 3-0. הנה הכדור של אצילי, אצילי בשמאל, שער! איזה גול! עומר אצילי רואה רק חיבור ורשת. שוב כהן, וזה לפנימה, איזה טיל של אצילי! וואו, איזה גול! 1-0 ביתר ירושלים! לא הולך לאצילי. אין שם נבדל! איציק כהן בהזדמנות גדולה! עושה את השוויון! מתייבש על הספסל, וראו אולי שוויון, אולי... כן! איזה שער! 1-1 בטדי! כנף שיכול להוסיף... הנה הזדמנות, והנה הרביעי! לידור כהן מהמם את מכבי תל אביב! 4-2! בגישושים ובאיטיות... הנה לידור כהן שם! השחקנים מחכים למסירה, אבל אצילי ילך לשער. יש לו את זה, ועוד איך יש לו את זה! קבלו את עומר אצילי! כוכב גדול יש לכדורגל הישראלי שער! הנה הזדמנות, ואצילי חמש! שוב חיפה טועה, זה יכול להיות סוף סיפור! אצילי עושה את זה! 2-0, ביתר ירושלים! I'm gonna show you how great I am! אצילי מטביע רחוץ הרוקח, וביתר ירושלים עולה ל-2-0. כדור
שלום אחת לאחרת לביתת ירושלים. הרגש בצהוב מתפרק, ביתר ירושלים כובשת את השער הראשון שלה לעונת המשחקים החדשה ומתקרבת אל השלב הבא. אחד ברור, ישר אצילי, 1-0 לביתר ירושלים. איזה שער חשוב, איזה שער משמעותי.
רחוקה, אצילי הולך עם שער ענק אל הפינה הקרובה. רגל שמאל, בועט, ומפקיע! או! דודו גורש, יש לך חלק גדול בשער הזה. עומר אצילי מרים ידיים, לא חוגג, אבל הקהל של מכבי תל אביב. והנה 2-0 של עומר אצילי! קבלו אותו! כמה סטייל יש לשחקן הזה! מכבי תל אביב תנצח גם הערב את ביתר ירושלים. אבל עדיין יש מספיק שחקנים של מכבי, ויש שער ענק של אצילי! 1-0 למכבי תל אביב, אחרי 2 דקות. עכשיו, אצילי ברגל שמאל, והכדור נכנס! אצילי! איזו ביתה! איזה דיוק! כמה תחקור! הנה אצילי, 2-0! בעיטה מדויקת, לעמוד ופנימה. שכטר מנסה להגיע אל הכדור, אתר עם העקב לאצילי, זה יכול להיות שער מוקדם, וזה השער הכי מהיר של מכבי תל אביב העונה, אחרי 28 שניות, עומר אצילי כובש, לא יאומן. אצילי עכשיו יכול לברוח, וזה 3-0 למכבי תל אביב. לאן אלקסלסי הלך, ולמה הוא הלך כל כך לאט? עומר אצילי שוב אומר תודה גדולה להגנה של נתניה. עכשיו אצילי יורה פנימה, שער גדול, עומר אצילי. איזה חץ יוצא לו מרגל ימין אל בין החיבורים. עוד הזדמנות להצילי, עוד הקבעה אחת, הנה הנגיחה והנה השער הראשון. מאור קנדיל נוגח פנימה ומעלה את מכבי תל אביב ליתרון של 1-0. הנה הכדור עולה טוב, והנה 1-0! שוינפר! מקפיץ את הקהל הצהוב לשמיים! מכבי תל אביב 1, מכבי חיפה 0! זה שער ששווה אליפות! הנה, תראו את איביץ'! סוף סוף משתחרר! מכבי תל אביב היא אלופת המדינה לעונת 2018-2019!
מבטים על הדשא. איזה גול! איזה גול של אצילי! 1-0 למכבי תל אביב אחרי 22 דקות. תרגיל קרן נהדר של יונתן כהן ואצילי. שלושה מחכים. אחד מקבל ואחד כובש. אצילי! להעביר את זה לצד שני, אבל שוב, לא מדויק, חוזר אל אצילי, עכשיו ברגל ימין, הכדור נכנס! שער של אצילי! בדקה 34 של המשחק, ומכבי עולה ל-1-0. מקבל את הכדור, ושולח קדימה את אצילי, אופואלו לבד, והנה 4-3! הנה! הנה מסירת מפתח נהדרת, וזה חוזז שיכול לעשות השני. 2-0 למכבי תל אביב, ככה אלופה מסיימת משחק. המשחק מסתיימת, עובר אצילי עכשיו בצד שמאל, והכדור הולך גוב, ועוד אחד! בואו נראה, הנה זה פעם ו... 1-0! אצילי! יונתן כהן רוצה את השני שלו, כהן מעביר כדור, שם!
השופט נותן את היתרון, כי אצילי עכשיו בדרך ל-2-0. איזה גול! שחקן גדול, עומר אצילי, 2-0 לירוקים. הנה עכשיו העניינים, זה הולך לבוא של אצילי, אצילי משתלט, אצילי! אל אצילי, נטע לוי יחד איתו, אצילי חודר, אצילי נמאס, אז הוא בועט, וזה שער!